ברגע שאדם, זה, ובדור שלנו, עיקר הבעיה זה התאוות ממון. ברגע שאדם נופל לתאוות ממון, והוא מצליח בזה, אז הנפילה שלו עוד הרבה יותר גדולה. מי שלא מצליח בממון, שכל הזמן יגיד תודה לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא הציל אותו מלהצליח בממון. מדוע? מכיוון שבממון יש כוח נורא מאוד, יש כוח נורא מאוד שיכול לקחת את האדם לעולם אחר לגמרי, לאטמוספרות אחרות לגמרי, הכל זה עולמות של דמיון, כי האדם מקבל כסף, יש לו הרבה כסף, נדמה לו שהוא שולט על כל העולם, תלוי כמה לפי הממון. הבן אומר במעשה מבעל תפילה, אז הבן אומר שאיך היה בה, הייתה מדינה שנפלה לתאוות ממון, אז איך היה ההגדרה של האזרחים במדינה? אומר, עניים היו מוגדרים, בתעודת זהות שלהם לא היה כתוב בן אדם. היה להם שם סעיף, הסוג של האדם. אז עניים היו, היה כתוב שם, הרבנו אומר את זה, היה כתוב חיות. אחר כך, אם הם היו יותר עניים, אז הם גם לא היו זוכים להיות חיות, הם היו עופות. אחר כך, אם הם היו זוכים לקבל איזה משכורת חודשית, 7-8 אלף שקל בחודש, מינימום, לא, קצת יותר. אז 12 אלף שקל בחודש, אז הם היו זוכים שיהיה כתוב בתעודת זהות שלהם שהם בני אדם. זאת אומרת, ההגדרה של הסוג, מה השורש שלך, מי, איזה מין נברא אתה, איזה מין ייצור אתה, זה היה לפי הממון. עניים, עניים שבעניים היו עופות. העניים הרגילים היו חיות. המעמד הבינוני היו בני אדם. אחר כך עשירים, עשירים התחילו להיות כבר מלאכים. היה להם כסף, אז הם התחילו להצמיח להם כנפיים. התחילו לזה, להיות מלאכים. הרבנו אומר שהעשירים הגדולים היו אלים באותה מדינה. הם היו עבודה זרה באותה מדינה. ואף אחד לא הבין, כשהרבנו כתב את הסיפור הזה, לא הבינו מה רבנו מדבר. הרבנו אמר שם פעם ראשונה שהוא מדבר שאדם עשיר קוראים לו אל. היום זה מושג רווח הרבה יותר, אלי ממון. אלי ממון, אפילו לא שמים לב איך מדברים. אז אפילו את המילים, אפילו לא שמים לב איזה דמיון יש בדבר הזה, אלי ממון. מי שיש לו הרבה הרבה כסף, קוראים לו אל. איזה מין דבר זה? זה, הממון גורם לבן אדם, ככל שאדם מקבל יותר כסף, האדם נכנס לעולם אחר לגמרי. זה אדם, צריך לדעת, אדם קיבל עכשיו, נניח, סכומים גדולים, אדם קיבל פתאום 100 אלף שקל, התעבר בו משהו. לכן, רוחות נכנסו בו. לכן, יש דרך להיות עשיר בקדושה. זה לא שאין דרך להיות עשיר בקדושה. יש דרך להיות, של עשירות בקדושה. אבל כלל הראשון, תמיד צריך לדעת. הבן אומר, מהו תיקון הממון? תיקון הממון, זה לא שאדם לא צריך שיהיה לו כסף. יש אנשים שבאמת, התיקון שלהם שאין להם הרבה כסף. אבל אם יש לך כסף, תמיד תיתן. אף פעם, כל פעם שאתה מקבל, ככל שאתה מקבל יותר, תיתן יותר. זה, אדם שיש לו הרבה כסף חייב לפחות לתת חומש. כדי להישאר בקדושה, הוא חייב לפחות לתת חומש. זה גם כתוב בספרי ההלכה. אז כשאדם נותן מהממון שלו, הוא יכול להישאר עם הממון בקדושה. אבל אם אדם לא נותן מהממון שלו, הכל הוא אוסף, צובר לעצמו, מיליונים, מיליארדים, צובר לעצמו מיליארדים, תן לעניים, מה אתה צריך עכשיו איזה מיליארדים, מה אתה צריך מיליארדים? לא, אבל אני לא יודע מה יהיה זה, מה יהיה עוד 30 שנה, עוד 30 שנה אתה דואג, יש אנשים שרעבים עכשיו, תן להם לאכול, מה אתה דואג למה שיהיה עוד 30 שנה? אז מישהו אמר שהוא מכין כסף לנכדים שלו, לנכדים שלך אתה מכין כסף, אז זה גורם שאדם יש לו ממון, שאדם יש לו ממון, אם הוא לא זוכה לקדש את הממון, ולקדש אמרנו זה לתת, אדם לא זוכה לקדש את זה, אז האדם נכנס לדמיונות, הוא מתחבר עם העולם הזה, הוא מתחבר עם החומר, הוא מתחיל לאהוב את כל הנוחות, ואז שמשה רבנו בא ואמר לעם ישראל, זהו גאולה, יוצאים ממצרים, הולכים לקבל את התורה, הולכים להיות מלאכים, הולכים למציאות חדשה רוחנית לגמרי, אז כל אלה ששקעו, זה המדרש אומר, שהיו בתאוות ממון, היו קשורים עם האדונים שלהם, עם השלטון שם, היה להם קשרים, כל בעיה, טלפון אחד, הם פותרים עם המהנדס של העיר, מה זה הבעיה? אתה רוצה את הקרקע הזאת? מה? טלפון אחד, הכל מסודר. אז כשאדם קשור עם זה, הוא לא רוצה בכלל את הרוחניות. הבאים מדברים איתו מדברים של רוחניות, אז הוא אומר,
מסכן, זה פגוע נפשית, זה הבן אדם הזה. זה הבן אומר, זה במעשה הזה, מבעל תפילה. ככל שאדם מחובר עם התאוות ממון, לא יכול בכלל לשמוע, בכלל לא יכול לשמוע על דברים רוחניים. הוא בכלל לא רוצה דברים רוחניים. זה מסכים, זה עושה מסכים בין האדם לדברים רוחניים. לכן רבנו אומר במעשה הזה, שבא הצדיק, הבעל תפילה, לדבר איתם, ודיבר איתם מהשטות והאבל של הממון, אז היה, רבנו אומר את הלשון הזאת, והיה נראה בעיניהם כמשוגע. ככל שאדם מחובר עם התאוות ממון, באים לדבר איתו דבר ברוחניות, אבל אדם הזה שומע משוגע מדבר איתו. הוא אומר, זה שהוא משוגע, זה שמדבר איתו, ללמוד תורה, להתבודד, לחשוב על העולם הבא, מה זה העולם הבא? תשמע, תראה, יש לי מיליון שקל, מיליון דולר, מה, איזה עולם הבא אתה מדבר? עכשיו העולם הבא, יש לי את העולם הזה, את העולם הבא, ואת הנצח נצחים. האדם נכנס לדמיונות, ממון, ממון שהוא לא, הוא לא, לא מקדשים את הממון, הוא גורם לבן אדם להיות מדומיין לגמרי. זה כמעט לא יאומן מה שזה. והאדם עוגר ועוגר, והוא חושב שהוא שולט על כל העולם. לפני כמה זמן, יצא לי לשמוע איזה סיפור על איזה בן אדם, יש לו הרבה כסף, עושה כך, עושה כך, ושולט על כל העולם. אמרתי למישהו שמכיר אותו, אמרתי לו, תשמע, איך תגיד לו, שאם הוא יזכה להיות עוד איזה 20-30 שנה פה בכדור הארץ הזה, תגיד לו, במקרה הטוב, או שהוא ילך על מקל, או שזה תיילנדי או פיליפיני, יוליך אותו בכלל, יוליך אותו לתחלת אוטובוס, הוא יספור בחוליות עוברות על הכביש. על מי אתה מתגאה? איך בן אדם יכול להתגאות? אתה עוד כמה שנים, כל מה שאתה מסוגל לעשות זה, זה שזה תאילנדי אחד ייקח אותך לתחנת אוטובוס ליד הבית שלך, יש לך בית ששווה 10 מיליון דולר, אבל מה אתה יכול לעשות עם זה? אתה תישב ברחוב ואתה תספור כמה מכוניות אדומות עוברות, כמה מכוניות כחולות עוברות, יש כאלה שעושים סטטיסטיקה בצבע מכוניות, יש כאלה שעושים בסוג המכוניות. אז האדם רק, אבל הממון מונע מהאדם, מונע מהאדם לשכל אמיתי, להתבונן. לאן אתה הולך? מה, מה אתה רב עם כולם, שולט על כולם, בעל גאווה? עם כולם. עוד מעט אתה שורה במיטה, אתה ככה, אתה לא יכול לזוז. יבוא מישהו, איזה רופא, ויהפוך אותך. אז זה דמיונות, שאדם לא רואה, שאדם לא רואה את ההמשך. אז לכן, זה מה שאומר המדרש. ששתי כיתות, שתי כיתות, שתי קבוצות בעם ישראל לא זכו לצאת מארץ מצרים. הכת הראשונה, אלה שהתייאשו. התייאשו מהגאולה, אבנו, אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא גואל את הבן אדם המיואש. תעבור, תהיה הכי גרוע בעולם, אבל אל תהיה מיואש. תקווה לישועה שלי, אפילו אם אתה הכי גרוע בעולם, תקווה לישועה שלי. זה שאתה מקווה ומאמין, זה יש סיבה לגאול אותך ממצרים. זה סיבה לגאולה. זה הדבר הראשון, והדבר השני, זה התאווה של הממון, התאווה של הכבוד, השררה, השררה. אנשים שומעים, מה שאני אומר, ברגע אחד, כולם עושים, כולם צריכים אותי, יש לי קשרים, צריכים איזה פרוטקציה, מה זה טלפון אחד, אני הכל מסדר, ברגע אחד. זה התאוות ממון, ותאוות השררה, צריך לדעת, מוציאים את האדם מהשכל האמיתי. מכניסים אותו לעולם דמיוני, הוא חי בדיסלילנד, באיזה סרט של הוליווד הוא חי, הוא בכלל, אין לו שום קשר עם המציאות. זה שלפעמים תופסים בן אדם כזה, ונותנים לו שתי סתירות ומכניסים אותו לכלא, הוא לא יודע שעושים לו טובה נצחית. אחרת אתה היית ממשיך בסרט של הוליווד, כל החיים שלך היית ממשיך בסרט הזה. אז זה שהפילו אותך, זה התקומה שלך, זה שקיבלת את המכה. מדוע? כי זה, יש סיכוי, עכשיו שתחזור קצת להיגיון, תחזור קצת למציאות. אז זה היו שתי כיתות שלא זכו לצאת ממצרים, ומתו במכת חושך. והעומק של הדבר, מכת חושך, זה כתוב, רבנו ארי אומר, זה כנגד החוכמה. כי זה, מה זה החוכמה? החוכמה מבררת את האמת. זה הזוהר הקדוש אומר, במחשבה התבררו כולה. במידת החוכמה מתברר. מה מתברר? איזה בירורים עושים במידת החוכמה? מה אמת, מה שקר, מה טוב ומה רע. זה נקרא חוכמה אמיתית. חוכמה אמיתית זה לא להיות איזה דוקטור, להמציא איזה חלקיק אחד, ולהגיד, אתם רואים, החלקיק הזה זה סוד המפץ הגדול. זהו, והוא מקבל איזה פרס נובל וכולם מדברים עליו, והוא לא יודע שזה גם מדע בדיוני. ומי שיודע קצת מדע, יודע שגם זה מדע בדיוני. אז החוכמה האמיתית זה, חוכמה האמיתית זה שאדם יודע מה אמת, מה שקר, מה טוב ומה רע. רבנו אומר בשיחות הר"ן,
מספיק שמת אחד יקום מהקבר שלו והתחיל לדבר, אז כל המדענים וכל החכמים וכל הזה, פתאום יראו את כל הטעות שלהם ואת כל השטות שלהם. זה רק צריך מת אחד, שיבוא ויגיד לפרס נובל, לוועדה של פרס נובל, שלום, אני עכשיו קמתי מהקבר. אז זה סותר את הכל. לכן, החוכמה האמיתית, זה יתברר במכת חושך, יתברר האמת. האמת התבררה. שמי שאלה שנשארו מעם ישראל, החמישית שיצאו, יתברר להם במכת בחורות, שהאמת זה האמונה, הקשר, החיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה האמת. כל מה שעובר לנו ניסיונות עם זה, שכל אחד עובר לו אין ספור ניסיונות עם האמונה, ועם הקשר והחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה נועד כדי לבנות את האמונה בתוכנו יותר ויותר.